תראו, ככל שאני מתעמק בכל הנושא של, אני מנסה להגשת לזה דיפלומטית, כן, אלה ההתלבטויות. ככל שאני מעמיק בתוך כל הנושא של חינוך של וורדפרס, אני מאמין שבעצם וורדפרס כיום לא מסוגלת לתת מענה, כן, אני אגיד משהו סופר פלצני, אבל אני לחלוטין ו100% מתכוון לזה. וורדפרס היום לא מסוגלת לתת מענה לזייטגייסט הטכנולוגיה תרבותי. מה אמרתי כרגע? אז מה שאני אומר זה שבעצם וורדפרס כתוכנה, כן? וורדפרס כאמצעי לייצור תוכן על גבי האינטרנט, איננה מסוגלת לתת מענה לאנשים שרוצים לייצר תוכן באינטרנט, כן? עכשיו, למה היא לא מסוגלת לתת להם מענה? היא לא מסוגלת לתת להם מענה כי לא בגלל שהיא תוכנה ארכאית, אלא בגלל שימו לב מעצבים, זאת הסיבה שאתם, זה מה שיבדיל אתכם בין להיות ועדת קישוט לבין להיות מעצבים שבאמת עושים משהו אמיתי ונותנים אימפקט לביזנס ליין ולביזנס לוגי וכל הקשקושים האלה שכל מיני מנהלי מוצר מאוד מאוד אוהבים לדבר עליהם. הפאטרנים של חשיבה של רוב האנשים 20 פלוס היום הם לא כאלה שבנויים, כן? להבין בכלל את הקונספט הזה של מחשב כמשהו שאתה יכול לגעת בו. אנשים שהולכים היום ללמוד, לאו דווקא, לא בניית אתרים פרופר, כן? הולכים ללמוד את זה כסטפינג סטון לקראת משהו, כן? לקראת שיווק דיגיטלי, לקראת, לא יודע, ניהול אתרים, לקראת whatever, כן? כל האנשים האלה בעצם, מה שהם עושים, הם מניחים, כן, בגלל הזייטגייסט. הזייטגייסט היום, בכל מה שנוגע למחשוב, זה בעצם שמחשבים הם מעין קופסה שחורה כזאת, שהיא, וזה מעניין כי דיברתי על זה פעם, עשיתי איזה מיני הרצאה על למה חשוב ללמוד פיתוח אתרים דווקא בוורדפרס או דווקא דברים או לכתוב קוד או להשתמש במשהו כמו Astro.js, כן? אפילו ב-Eleventy. אז Eleventy הוא מחולל אתרים סטטיים, כן? ואתה יכול לרשום גם פקודות בטרמינל המפחיד. ולא שאני צוחק על מישהו שמלחיץ אותו לעבוד בטרמינל, אבל זה הזייטגייסט, זה העניין. העניין הוא שבסופו של דבר, אם אתה תופס כרוח התקופה שמחשבים זה מין קופסה שחורה כזאת שרק סינים ומרק צוקנברג וכל האנשים שעובדים ב-OpenAI יודעים להשתמש בו, ואתה לא יודע להשתמש בו, אתה לא אמור לדעת להשתמש בו, אז קונספטים כמו קובץ או ספריות או שרת הם חסרות, זה לא ממשי בשום צורה בחיים שלך, כן? יש לי זיכרון כל כך ברור של אני יושב בבית של חבר, ובמחשב שלו בחדר היה לו משחק של איזה ילד בלונדיני כזה, אני לא זוכר את השם של המשחק, אבל זה פחות חשוב. מה שכן חשוב, זה אני זוכר בבירור את הקופסה של המשחק, כן, שהייתה מגיעה והייתה קופסה גדולה וכבדה, והסיבה שהקופסה הייתה גדולה וכבדה, זה בגלל שהיא הכילה משהו כמו 60 דיסקטים, כן? או התקנה של Windows, שהייתה כמה דיסקטים באמת, כן? אז מי שזוכר Windows 3.1, כאילו, אני מדבר על דברים באמת מאוד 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 ישנים, בהיסטוריה ממש. ואני זוכר שאת הטקס, היה טקסיות כזאת בזה שאתה יושב, מכניס דיסקט, נועל את הכונן, כן? אתה שומע את הטק טק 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 טק, כי הדבר הזה פיזית קורא את הצלופן הזה, או שלא קוראים לזה, שהיה בתוך הכובד, בתוך הדיסקט, נכון? זה היה מסתובב כזה, וזה היה קורא את זה.
וזה היה טקסט שלם, והיית צריך לחכות, ואז הוא אומר לך, אוקיי, דיסקט 1 מתוך 60 הסתיים, תוציא דיסקט 2, תוציא אותו, תכניס דיסקט 3, נועל, טק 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 טק, וככה, וזה היה ממש תהליך ארוך, אני זוכר שזה היה כאילו איזה שעה פלוס, אנחנו כולנו יושבים שם, ומקווים ששום דבר לא יתפשל, ששום דבר לא יתפקשש, כן? כדי שהקבצים יותקנו נכון, ויהיה את כל הדברים, ואני זוכר את הדיסקטים עם הסייבים, שהיינו מעבירים אחד בין השני, כן? אז בעולם כזה, בעולם של כאילו של קבצים, או של אנשים שהתעסקו איתם, וזה הכל היה קורה בדיסקטים, ואנחנו ידענו כאילו פלוס מינוס, וזה גם היה התחלה ממש של האינטרנט. אז היה דבר כזה שנקרא אינטרנט, ואם היית מאוד מאוד סבלני, אתה יכול לראות תמונות מעניינות בו, אבל היית יודע מה קורה, זאת אומרת, הייתה לך הבנה שבעצם האינטרנט יורד, ויש קבצים, ואז הקובץ צריך להיטען, והיה כאילו ממש מחשבה מאחורי כל הדברים האלה, ומחשבים זה לא היה משהו שהוא אבסטרקטי לחלוטין ממך, ואיזשהו משהו שאתה נוגע בכמה אייקונים חמודים, ואז דברים קורים, כן, באוטומג'יקלי, כמו שאומרים, באנגלית. זה היה ממש, אתה הבנת פלוס מינוס, גם אם לא הבנת לעומק מה שקורה, אתה מבין שיש מחשב, ויש זיכרון, ויש שם קבצים, וגם האנשים שהיו מאוד רחוקים מזה, גם כן היו מבינים שכאילו, אם אני עכשיו עושה עבודה בהיסטוריה, אני לוקח אותה בדיסקט, כאילו, זה היה קורה, המחשבים ככלי עבודה יומיומי, ממשי, שבו אני מתנהל בעולם המחשוב במקביל לעולם הרגיל שלי, קרה כל הזמן. או רוב הזמן, במיוחד בסביבה לימודית כזאת, כן? והיום זה לא קורה, נכון? היום בשביל גוגל דוקס יש לנו פלייסטיישנים, אקסבוקס, whatever, משחקים בטלפון, אינטרנט, ג'אווה-סקריפט, וכל הדברים האלה בעצם מובילים אותנו לזייטגייסט החדש, שבזייטגייסט החדש, נגיד הזייטגייסט הנוכחי, אבל זייטגייסט יכול להיות רק נוכחי, זה סוג של אמירה כפולה, אבל whatever, בזמן הזה בעצם נוצר הלך רוח שמחשבים זה באמת קופסה שחורה שאין לה שום משמעות, ואנחנו יכולים רק ללחוץ על כפתורים וככה ללמוד. עכשיו, איך זה מתקשר לוורדפרס? אז זה ברור, כאילו העובדה שאתה מנסה להסביר למישהו מה זה לנקות קאש, כאילו אתה צריך להניח כל כך הרבה מראש, שהוא בכלל לא מבין מה זה אומר קאש, למה קבצים יורדים לתוך המחשב שלי בזמן שאני קולש באינטרנט, מה זאת אומרת, אנשים מורידים לי מחשב, קבצים לתוך המחשב, זה המחשב שלי. מאוד מאוד דברים שאנחנו תופסים כאילו כמובנים אליהם, הם לא מובנים ביניהם היום בכלל. עכשיו, למה אני מבלבל את השכל על כל הדבר הזה? כי נראה, מה זה נראה? ברור לי לחלוטין היום שהעובדה או הדרך שבה מלמדים בבניית אתרים היום, זה ברור לי למה אלמנטור מובילה, כן? גם עם הקשיים שלה, גם עם הבאגים שלה, גם עם זה לא מספיק מתקדם, זה לא נותן לי לגעת במרקאפ, כל הדברים האלה שאנחנו מתלוננים עליהם בקבוצת בריקס הקטנה והצהובה שלנו, כן? כל הדברים האלה הם חסרי משמעות לחלוטין ביחס לזייטגייסט. ולכן, קודם כל אני מאמין שזאת הסיבה שבבילדרים כמו בריקס מפסידים משהו, בכלל, באופן כללי. אבל ספציפית פה בארץ, מטבענו, רובנו מאוד מאוד early adopters, כן? וזה קורה כי השוק, קודם כל זה קורה כי השוק הישראלי הוא קטנצ'יק, הוא פיצקלח, כן? לעומת העולם. ואז מה שקורה, הטווח הזה שבין ה-early adopters, הנורמיז וה-laggards כאילו בסוף, הוא כל כך קטן, שהזמן שלך להיות early adopter הוא מיקרונים, כן?
והטכנולוגיה כל הזמן זזה, ובגלל זה יש מלנת אלפים סטארט-אפים בתל אביב, כן? או ב-whatever, יוקנעם. יש לי ביוקנעם הסטארט-אפים, אני חושב שכן. אתם יודעים למה אני מתכוון. אז מה שקורה זה שכל הניסיונות שלנו היום להנגיש את בריקס ככלי עבודה בוורדפרס, והדבר הזה, המחסום העיקרי בעצם, זה הצורה שאנחנו בה ניגשים בכלל לוורדפרס, כן? ומה שזה אומר, זה אומר שבראש ובראשונה, הדבר האידיאלי זה היה פשוט לייצר עוד שכבת אבסטרקציה, כן? עכשיו יבואו כל הפיוריסטס למיניהם, כן? וגם אני, כן? אני לא... וגם ואני אגיד, מה זאת אומרת, די, מספיק עם האבסטרקציות, אנחנו רוצים לגעת בדבר, כן? אנחנו רוצים להתעסק עם הדברים האמיתיים. אבל, זה נחמד שאתה עובד לבד, שאתה עובד חלק מצוות קטן ומצומצם מאוד, כן? כשאתה עובד ברמה קצת יותר רחבה, אז מה שקורה זה שאתה חייב איזושהי שפה משותפת, כן? משהו שהוא קצת יותר גדול ממך, קצת יותר גדול משאר הדברים, ולכן דברים כמו אסטרו שולטים ממש בכל המקומות שבהם יש צוותים של פרונט-אנד שפשוט רוצים לעבוד בקלות יותר, כן? ולעומת, הנה אתם רואים וורדפרס, גאטסבי, כאילו זה יותר טוב, זה משמעותית יותר טוב אפילו מוורדפרס. עכשיו, השאלה שנשאלת היא, אם זה יותר טוב מוורדפרס, למה כולנו לא משתמשים בזה? אז הסיבה שאף אחד מאיתנו לא משתמש בזה, או רובנו לא משתמשים בזה, זה קודם כל הרגלים. ודבר שני, כי באמת האבסטרקציות האלה הם מה שנותן לנו את האפשרות לא להתעסק בפן הטכני, שזה משהו ככלל כולנו החלטנו משום מה שזה רעיון טוב, כן? פחות כאב ראש וכולי וכולי וכולי, פשוט נוסיף אותו סף, כן? כל המחשבה הזאת מגיעה מאותו מקום. אז אני חושב שהאתגר הכי גדול היום שעומד בפני כל מי שהוא advocate נקרא לזה, או כל מי שהוא פן כאילו של בריקס והיה רוצה לראות איזשהו שינוי משמעותי ביחס של השוק הרחב לבריקס, זה לעבוד על הכל עם בריקס, כאילו לעבוד על הכל עם בריקס, והדבר השני, לא להתייחס לכל אתר כפרויקט ווב כאילו פרונטד מהשורה הראשונה, כן? זאת אומרת, אם היום נורד VPN משתמשים באסטרו בשביל, לא יודע מה, הדוקומנטציה שלהם, האתר הזה בנוי בבריקס, כן? האם זה חשוב שהוא בנוי בבריקס? האם היה משנה הוא היה בנוי באלמנטור? התשובה היא כמובן שלא, כן? חזר משמעות לחלוטין, זה נחמד מאוד. האם זה מפורסם כמשהו שנבנה בבריקס ולכן זה... לא. בסופו של דבר, חמודה, אני מצאתי ג'יסה האלה. בסופו של דבר, אם אנשים שרוצים, קודם כל להתעסק בחינוך בוורדפרס בכלל, ולהתעסק בבריקס בפרט, זה קודם כל להבין באמת שחייבים לעשות את השיפט הזה לקראת הזייטגייסט. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להמשיך ללמד וורדפרס כתוכנת קוד פתוח, בלה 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 בלה. כאילו, זה חייב להיפסק. וזה חייב להיפסק כי בסופו של דבר, זה לא הדרך שבה אנחנו נעשה אחד ועוד אחד, כאילו, שיפול האסימון, או איך שתרצו לקרוא לזה, זה לא מה שיפיל את האסימון לאנשים האלה שנכנסים עכשיו לעניין. בטח לא בעידן של AI, כן? בטח לא בעידן של לייצר כמעט הכל בעזרת AI.